בוא נתחיל את הנושא הרציני הראשון שלנו, חוזרים לבית הספר, גם החילונים וגם הדתיים וגם החרדיים קצת יותר מאוחר, ולומדים בלי ליבה. אומרים המחקרים, חגי, שמי שלא לומד ליבה יקרו לו לפחות 4-5 דברים רעים. נשירה גבוהה של סטודנטים חרדים שהחלו לימודים אקדמיים, פחות סטודנטים גברים חרדיים לעומת נשים חרדיות, שכר נמוך ביותר צפוי לו בעתיד, ידיעת השפה האנגלית, שאני לא מבין איך אפשר לחיות בלי שפה האנגלית, מיומנויות אחרות, ורמת חיים נמוכה וכו' וכו'. אז בסדר, להם יש את החשבונות שלהם, עוד מעט נשמע את אלה שמצדדים באי לימוד הליבה, אבל קודם שלום לרב אורי רגב, מנכ"ל עמותת חידוש. שלום רב. טוב, תראה, אני שוחחתי בתוכניות שלי לא מעט עם חרדים, והם אומרים שטויות במיץ עגבניות. תלמיד חכם חרדי, תוך שנה, סוגר את כל הפער שהוא החמיץ אותו בלימודי הליבה, והוא מוכן לכל דבר אחר, ואתם בחידוש וכל האחרים מבלבלים את המוח. כן, גם אני שמעתי את הטענות האלה, משמיעים אותם בעיקר פוליטיקאים וכתבלבים חרדים. העובדות הן הפוכות, ואם תראיין את עדינה בר שלום בתוכניתך, או את מי שאחראי על המכינות האקדמיות בוות"ת, במועצה להשכלה גבוהה, יתברר לך שכבר בשלב המכינות נושרים כ-50% מן התלמידים הגברים בהשוואה לאחוז נמוך מן הנשים, כיוון שהן לומדות לימודי ליבה, והתלמידים הגברים פשוט לא מצליחים להתמודד עם זה. ולאחר מכן, לאחר שאלה שמצליחים לצלוח את המכינה, את שלב המכינה, ולהתחיל את הלימודים האקדמיים, נושרים אחוזים נוספים. הערכה של המועצה להשכלה הגבוהה בדיווח שהם עשו לפני זמן לא רב, היא שכ-75% הבדיחה הזו שאפשר להשלים תוך שנה את מה ששאר התלמידים האומללים שנחשפים למערכת החינוך הממלכתית נאלצים ללמוד 12 שנה, זה טוב לשכנע את הילדים שלהם שישארו בישיבות, אבל לא עומד במבחן העובדות. אבל אם אני, תקן אותי אם אני טועה, אבל תכף גם מדבר כאן יעקב מרגי, חבר כנסת משס, הם טוענים שהסיבה לנשירה הזאת, לאחוז הנשירה הגבוה שאתה מצביע עליו, היא לא בגלל לימודי הליבה, אלא בגלל הרבה סיבות אחרות, וזה להצמיד את הסיבה לעניין הזה, זה פשוט לזרות חול בעיניים. אני מבין שהם יכולים לטעון כל מיני טענות. כפי שאני אומר, הערכה במועצה להשכלה גבוהה ודברים ששמעתי מפיה של עדינה בר שלום, שראויה לכל ברכה על מאמציה בעניין הזה של העלאת רמת ההשכלה והמעורבות בשוק העבודה החרדי, הם לא שותפים לדעתו של מרגי. עכשיו, אתה מצביע כאן באמת על נתונים קשים. עכשיו, נשאלת השאלה באמת, בוא נשאל את זה הפוך. האם ברגע שאכן הם ילמדו את לימודי הליבה בשלבים היותר מוקדמים, זה באמת יאפשר להם לגשר על הפער הזה, או שאולי גם זה לא בדיוק משהו שמשקף את המציאות? מה אתה חושב? עד כמה באמת העניין הזה יוכל לעזור בהקשר הזה? אומר שני דברים. קודם כל, ברור שבתוך האוכלוסייה החרדית יש אנשים יצירתיים, מבריקים, שהיו יכולים לתרום תרומה עצומה, לא רק למשפחותיהם, אלא לכלכלה הישראלית ולחברה בישראל. לכן אני מאמין שבמגזר הזה, לפחות כמו כל מגזר אחר, יכלה להיות הצטיינות אקדמית ויכולת בנייה משמעותית של עתיד הכלכלה הישראלית. עכשיו, ברור שזה לא חל על כל אחד, אלא שבלי לימודי ליבה אין שום סיכוי שהם ישתלבו בכלכלה המודרנית, ולכן החשיבות של זה. כן, אחד הדברים החשובים שצריך לומר, שאפילו נעשתה בדיקה לגבי ההכנסות של המשפחות האלה, והנה מסתבר שההכנסה של משפחה יהודית לא חרדית ממוצעת, היא גדולה בחרדית, שזה הפרש עצום. ואז הם נופלים לנטל על החברה כמקרים סוציאליים וכו'. מדובר לא רק על מקרים סוציאליים, מדובר על עלויות של מיליארדים, של עשרות מיליארדים, שהם נטל על הקופה הציבורית, והם תוצאה של תמיכות ישירות ועקיפות, שהן, התמיכה הישירה בישיבות היא רק חלק ממנה, אבל הערכות של כלכלנים בכירים, ואם תשוחחו עם פרופסור דן בן דוד או אחרים, תוכלו לשמוע, מדובר על חור שנוצר בשל אי המעורבות שלהם במשק.
מיליארדי שקלים בשנה, ונגידת בנק ישראל נתנה לפני זמן קצר את מלי הכותרת שמלמדת, תלמיד ישיבה חרדי שלמד יותר מ-10 שנים בישיבה, ירוויח במוצע כמו בוגר של 10 שנות לימוד באוכלוסייה הכללית. אבל תראה כמה צריך להעריך אותם, אבל תראה כמה צריך להעריך אותם על, על עקשותם ועל האידיאולוגיה. הם מוכנים לוותר על שכר, הם מוכנים לוותר על הכל, ובלבד שאת מרבית זמנם או כל זמנם הם יקדישו ללימודים שאינם לימודי ליבה, ואפילו לחיות בעוני למען המסר. קודם כל, זה נכון כמובן. אבל כשאתה דואג שהם לא ידעו אנגלית ולא ישתמשו באינטרנט ולא יקראו עיתונים ולא יקשיבו לטלוויזיה, אז היכולת שלהם באמת להעריך האם, האם הם רוצים לדחות את כל מה שיוכלו לתרום למשפחותיהם, יוכלו לתרום לחברה וכולי, הוא נובע מרצון עצמאי ומשיקול דעת ששוקל את כל... אוקיי, אז אנחנו נמשיך עכשיו ונשמע את הדברים האלה ברשותך, הרב רגב, ממאורעינינו האחרים, תרמת לנו רבות בידע שלך, הרב רגב, מנכ"ל עמותת חידוש. תודה רבה. תודה רבה.